ערכת to talk במשפחה היא ערכת קלפי שאלות המהווה הזדמנות לשיחה עם ערך במשפחה. היא מושלמת לגיבוש משפחתי ולחוויה משותפת, במיוחד בימים אלה. זו הזדמנות לשאול את הילדים מגוון שאלות שלא חשבתם עליהן, וגם לשתף בעצמכם על עולמכם. בערכת נמצאו מגוון גדול של שאלות על עצמכם, על המשפחה, על החוויות שלכם יחד. על הסיפורים הטובים וגם על אלה שפחות. ערכה מתאימה לשיחה במשפחה הגרעינית או המורחבת וגם לכמה משפחות יחד. אז תמצאו את הערכה הזו יחד עם עוד הרבה מוצרים טובים ומוצלחים לנושא הזה של תקשורת משפחתית בקטגוריית רגשי התנהגותי למשפחה. ADHDshop.co.il. ביי.